שותלים היום עצים לזכרם של 12 הפרחים, 12 הילדים שנרצחו במג'דל שמס. זה המקום שספג את הפגיעה הקשה ביותר, ובמקום הזה אנחנו מעבירים את המסר, הסבל והכאב הוא לא לשווא. נקה את חיזבאללה בעוצמה, נביא לכך שאתם תחזרו כל אחד ואחד לשגרת החיים שלו. גם כאלה שצריכים לחזור לבתים שלהם, גם כאלה שצריכים להמשיך את החיים שלהם. אפשר יהיה לעבוד, לסגשג, לחנך ילדים, לשמור על הקהילות שלנו, כל מקום ומקום. ואני מתרשם מאוד מהעוצמה השקטה של הקהילה הדרוזית במג'דל שמס, מההובלה של ראש המועצה והאופן שבו הדברים נעשים, מצד אחד בכאב גדול, מצד שני בהרבה כבוד לנופלים ובהרבה אמון במדינת ישראל ובדרך שלה. ובהזדמנות הזאת, ביום הקשה הזה, אנחנו חייבים להזכיר גם את החטופים ואת הצורך להחזיר אותם ולהביא אותם בחזרה אל הבתים שלהם ואל המדינה שלהם. אינשאללה.